לפעמים אני נזכרת ואש חמה עולה ממך קרוב יותר מבחייך ככה אתה לי במותך והדמעות רגעי החסד הן מלטפות את שתיקתך כל שרצית. בתוכנית זו אני פותחת צוהר קטן לתוך אישיותו של אבי דרך זיכרונותיו מן העבר הרחוק הקשורים בעלייתו הוא ומשפחתו ממצרים ארצה כשהדמות המרכזית בדרמה הקטנה הזו היא אביו סבי שמעט הכרתי צוהר קטן לעצמי דרך חוט מקשר העובר מסבי לאבי ואליי. לפני שעליתם ממצרים ספר לי כמה שאתה יכול את הרקע לזה מה הביא אתכם לעלות לישראל? אני בן לאב שהיה סוחר במצרים. לאבא הייתה לו חנות גדולה של בגדים. היה שותף עם שני אחים שלו, שני אחים יותר מבוגרים ממנו. בשנות ה-50 המצב המשפחתי או המצב המסחרי היה לא כל כך טוב, בדיוק הידרדר אחרי מלחמת העולם השנייה. במלחמה זה היה קשה וזה הכניס את המסחר שלו לאבא להפסידים. מלחמת העולם השנייה נגמרה ב-45, 46 והשנים האלה של המלחמה נתנו לו הרבה הפסדים כי הוא לא התעסק עם שוק שחור. הוא לא אהב לרמות ותמיד עבד במסחר ישר. בשנות 50 שהמצב לא היה הכי טוב אז פירקו את השותפות ועזר לשני האחים שלו הגדולים לעלות לארץ והם עלו אכן בשנת 50 לארץ ישראל. בהתכתבות דרכם ידע שהמצב שלהם לא טוב בארץ, לא מבחינה כלכלית, כן? ושעברו הרבה מדורי גיהינום. התכתבות הגיעה אלינו דרך צרפת, דרך מכירים ומשפחה. אבל הוא המשיך במסחר שלו ושגשג בחזרה לבד. אתה עבדת איתו? אני למדתי, לא עבדתי איתו, אני הייתי בבית ספר פרטי, שזה היה דרוש תשלום, לא בית ספר ממלכתי, והוא שילם את זה. בשנת 56 אני גמרתי בית ספר תיכון ונרשמתי לאוניברסיטה. ביקשתי שני דברים ללמוד, מה שיכולתי לקבל לפי הציונים שלי. ביקשתי להיכנס לבית ספר לרוקחות או לבית ספר לחקלאות, והכוונה שלי בחקלאות היא הייתה שאני לא אמשיך להישאר במצרים כי ידעתי שארץ ישראל מתפתחת בכיוון החקלאות ומאז ומתמיד כשהייתי נער חלמתי על העלייה לארץ. הייתי אפשר להגיד משהו כמו תנועת נוער, זה בחדר אפשר להגיד, למדתי תורה ושם למדנו כל יום שבת בערב שירי ארץ ישראל, שרנו הרבה שירים מארץ ישראל שלא יודע איך הגיעו למדריכים שלנו השירים האלה וגם חדשות מארץ ישראל היינו מקבלים. היה ברור לי שבאחד הימים אני אעזוב את מצרים, אבל לאבי ולאמי זה היה רחוק מהמחשבה. אמנם אבי היה לו גם הקופה של קרן קיימת הייתה פעם קיימת בחנות שלו, דגל מדינת ישראל היה לנו בבית, מוחבק רגיל, אי אפשר אחרי 48 זה היה אסור להוציא אותו.
איך שאמרתי, ב-56 גמרתי בית ספר תיכון ונרשמתי לאוניברסיטה. הניירות שלי שהגשתי אותם, הייתי צריך להתקבל לבית ספר לחקלאות, לאוניברסיטה לחקלאות, אבל החזירו לי את כל הניירות שלי. יש לי את המעטפה את זה עד להיום. כתוב עליה באדום, ישראלי. זאת אומרת, לא נתקבל בגלל שהוא ישראלי. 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 לא יהודי. בדיוק באותה תקופה שזה פרצה מלחמת סיני, מבצע סיני, והתחילו קצת רדיפות של יהודים, ובאמת באותה שנה הייתה עלייה גדולה ממצרים. אז אבא שלי באותה תקופה שלח מברק לדוד שלו, שהוא תושב ארגנטינה. לאבא יש לו אח גם בארגנטינה, אבל דודו היה ידוע שהוא איש מאוד עשיר, וביקש ממנו עזרה. הדוד שלח לנו כרטיסים לכל המשפחה, להורים ולשבעה אחים ואחיות, כרטיסים על אוניות להגיע לארגנטינה על חשבונו. לי גמלה בהחלטה שאני לא הולך לארגנטינה, אלא אני עולה לארץ ישראל, ואם המשפחה וההורים רוצים לנסוע לארגנטינה, ייסעו ואני אסע לארץ ישראל. אמי התנגדה לרעיון שלי ואמרה, איפה שהבן שלי הולך, כולנו הולכים. ולא הייתה... אני הבכור של המשפחה. על כן התחלנו להתארגן לעלות לארץ ישראל. מה זה להתארגן? זה למכור את הרהיטים בפרוטות. כן? העסק זה היה בסחירות, אז רק גם כן לחלק את מה שיש לפועלים שלו. לא יצא עם כסף מזה אבא. העיקר היה לצאת, וההחלטה הזו הייתה תוך חודשיים לגמור את כל העניינים. ואז בחודש מרץ 57 עזבנו את מצרים, את אלכסנדריה, על אונייה מצרית בכיוון יוון. נשארנו ביוון 36 שעות, הגענו בצהריים, למחרת בלילה עלינו על אונייה לכיוון חיפה. מחיפה העבירו אותנו ישר לאשקלון. אני זוכרת אמי שבכתה באותו הזמן, אומרת, אנחנו עשינו סיבוב ממצרים עד לארץ ישראל 7 ימים, ותוך כמה שעות מחזירים אותנו למצרים. כי אשקלון הייתה ידועה שהיא קרובה לעזה, לכיוון מצרים. באשקלון בעצם מאז עלינו ארצה אנחנו חיים. מה שקשור למשפחה הוא שאבא לא התאקלם. אבא היה בן 50 מאז שהגענו לארץ. שפה. העיקר לא אבא לא התאקלם. אנחנו התאקלמנו לאט לאט. אבל הוא נשבר. איזה גאווה משפחתית, גאווה גברית מזרחית. בקרבו משהו הפריע לו. שראה שפתאום לבד הוא לא יכול לפרנס את משפחתו. אפילו בדוחק. באותה תקופה לא היו מקומות עבודה, וגם הוא לא היה לו מקצוע ביד, מקצוע ידני, אז סוחר זה לא מקצוע, ולא התכוון לעבוד במסחר, כי לא ידע את השפה ולא ידע את השוק, וזה הפריע לו מאוד. לשכת העבודה סיפקה עבודה של 12 יום, לפעמים, לא תמיד, לחודש, לבן אדם. אני התחלתי, רציתי להמשיך את הלימודים האוניברסיטאיים שלי, ונרשמתי לפקולטה לחקלאות ברחובות. ביקשו ממני שאני אכנס לאולפן. התקבלתי לאוניברסיטה, אחרי שאני אעבור 6 חודשים באולפן וילמד עברית.
הלכתי באולפנים היה אפשרות להירשם, ובקיבוץ המעפיל הייתי שם חודש וחצי, אבל המצב המשפחתי היה בכי רע ולא היה להם במה לקנות אוכל. אז החלטתי שאני עוזב את הקיבוץ ואני חוזר לחפש לעבוד, לעזור לאבא בהחזקת המשפחה. גם עבדתי בכל מיני מקומות, בחקלאות, בעבודות דחק. כשאמרתי, כל מיני עבודות, גם אני קיבלתי לפעמים 12 יום עבודה. ואז באחד המקומות שהלכו הייתה איזו חווה חקלאית פרטית שהעסיקה פועלים. מנהל העבודה שם ראה שאני בחור רציני, החזיק אותי שם באופן קבוע בין הפועלים הקבועים של המקום כפועל, אחראי, כל מיני עבודות שדרשו ממני עשיתי, אם זה ללכת אחרי טרקטור בזריעת כותנה או בקטיף תירס או קטיף עגבניות, קטיף כותנה. במחסן עבדתי לתקן ממטרות, וגם בהנהלת חשבונות בלילה עזרתי למנהל חשבונות לסכם שכר העבודה ושעות העבודה של הפועלים. וויתרתי על האוניברסיטה שלי. אחי מאיר רצה לעזור בדרכו למשפחה, ואז הוא ביקש בגיל 14 ללכת לפנימיה בירושלים, והוא למד מקצוע שם, הגרות. העיקרון שלו היה שפשוט פחות פה אחד בבית, וזה הפנימיה בחינם, כי המצב המשפחתי לא היה בשביל לשלם, וזה אמא תמיד רצה בעניינים האלה של הסידורים, אבא רק את העבודה ולשבת בבית, נפגש עם קצת חברים איתו. מה אבא עבד? כל העבודות שמזדמנות, בעיקר בחקלאות, עם טוריה, כל מיני עבודות, לא, עבודות של פועל פשוט, ללא מקצוע. אז הוא עבד גם כן בעבודות דחק, לעשות צלחות לעצים. כן. הייתי רואה אותו, וזה הייתה תכלית החיים שלו שנגמרה בצורה כזו, מאיש עמיד במצרים, יחסית, משפחה בינונית, למצב של חוסר יכולת לקיים את משפחתו. זה בטוח, כבוד האבא תמיד נשאר במקומו, לא משנה מה הוא עשה. כן, זה לא רק הפרנסה היא העיקרי, להפך, כאב לנו את הכאב שלו. הוא היה שקט, שתקן, אחת התכונות שירשתי ממנו. הוא לא פצע את פיו אף פעם ולא אמר, לא בגנות המקום ולא בזה. אף אחד לא שמע ממנו אף פעם שהוא התלונן, אבל זה היה מורגש. השתיקה שלו. הוא תמיד היה עצוב. קשה היה להוציא אותו מזה שהגיע למצב שהוא לא יכול לקלקל את משפחתו בכוחות עצמו, אלא בעזרת הילדים, ויותר מאוחר אפילו האישה שיצאה לשוק העבודה, שראתה שאין אפשרות להמשיך, אז היא עבדה בקולנוע רחל כקופאית 8 שנים. הוא תמיד שמע ערבית, רק ערבית, מוזיקה ערבית, חדשות בערבית, אפילו אהב את המנגינה של הקוראן בערבית, והוא ידע את הקוראן בעל בוריה.
הוא אהב את זה, אהב את המוזיקה, את המנגינה של הקריאה. וגם זה, אפשר להסתכל על הקוראן לא רק כדת, אלא כשירה. זה כתוב בשפה מאוד מאוד יפה. מי שיודע ערבית יבין את השפה הזו, היא מאוד יפה. הוא לא היה דתי, ככה שזה לא הפריע לו. הדבר היחידי ששימח אותו בארץ ישראל זה המפגש עם האחים שלו והאחיות שלו. כי לא רק שני האחים הגיעו לארץ, גם ביותר מאוחר שתי האחיות שלו יצאו לארץ ישראל. אז כאן רק ראה אותם לראשונה בחזרה, אחרי 7 שנות פרידה. קשה לי להגיד לך קרוב אליו. איך אפשר להסביר את זה? התחלתי לדאוג לעצמי. כן. זהו זה, עד כאן. תמונה משפחתית קטנה, שהיא שלי בירושה. העיסוק בה לימד אותי רבות, עליי ועל אבי. הייתה לי הפתעה לא קטנה לגלות את הצורך של אבי לדבר על עצמו. כל שהיה חסר בעצם הוא אולי המיקרופון, אבל בעצם ההקשבה, שבאה בעקבות שאלה נכונה. אני למדתי הרבה מהתוכנית. מקווה שהשאיר אף אותך. קחי